שלום לכולם, קוראים לי מוטי דיכנה, ואני מוזיקאי, נגן בס, שר, הייתי חבר בלהקת גזו, זיזו לירבנד, היום אני חבר בלהקת ה-60s. החלטתי להוציא ספר מדברים שכתבתי במשך השנים, הגיגים ומחשבות ומין בדיחות קטנות של החיים, ויחד עם חגי מרום שמאמין בי, החלטנו ללכת להדסטארט. למה שאני אדבר? מוטי דיכנה! אתן לחברים שלי לדבר. מוטי דיכנה? סכנה לדמוקרטיה. סכנה לדמוגרפיה. סכנה לגיאוקרטוגרפיה. אני קראתי את הספר, זה פשוט מדהים כמה זה מסוכן. מוטי דיכנה? אני מעדיף מוזיקה מזרחית. קראתי את הספר של מוטי דיכנה. ספר לא טוב, בעליל, במפגיע, זוועת אלוהים. אני רוצה לספר לכם על הבוקר הנפלא שהיה לי היום. אני קמתי ממש מוקדם, עם כזה מלא מצב רוח טוב, צחצחתי שיניים, שטפתי פנים, הכנתי לי משהו קטן לאכול, איזה זיפ של אספרסו, ויצאתי למוסך לתקן את האוטו. היה ממש בוקר מקסים. איזה חרה של ספר יש למוטי? אני יכול לסכם את האירוע הספרותי התמוע הזה בשלוש מילים. דוסטויבסקי, טולסטוי, דיכנה. אז תודה רבה לחברים שלי, אתם שמעתם מילים, באמת מילים יפות, וזה כל כך מרגש אותי שאחרי 45 שנה, כל החברים האלה באו ורצו לעשות לי טוב. אני רוצה להחזיק את הספר הזה ביד ולהגיד, הנה, הצלחתי, ולבוא לבית הסופר ולראות להם, הנה, אני אחד מכם. תודה רבה.